בוקר טוב לכולם, אנחנו לומדים מאמרי הסולם, חלק ב', מאמר י"ד, אנחנו בשיעור מספר 3 של מאמר י"ד, אנחנו נמצאים בעמוד כ"א. חמה ולבנה. למדנו בשיעור הקודם שאנחנו אומרים לבורא, ממעשיך הכרנוך. דהיינו שישראל דבקים בגוף המלך, בגוף הדמלכה, ולא כמו שרוצות אומות העולם, להידבק בשמש עצמה, במקור האור עצמו, להיות האור עצמו. אומר, למה שלא נרצה להיות המקור של האור? אומר, ככה זה עובד. בכל דבר, כל הכרה וראייה שנוהגת בעולמנו, אנחנו לא משיגים ממהות הדבר, אלא רק מהפעולות של הדבר שפועלות כלפינו, דהיינו במקום המשותף, לנו ולהם. כך חוש הראייה, שמיע הריח והטעם. כולם פועלים באופן הזה, שכל דלת החושים אינם המציעים לנו, אלא רק את הגילויים של הפעולות שמסובבות מהדבר. ולא מהמהות עצמה. לכן גם את הבורא, אתה לא תצטרך לתפוס את המהות של הבורא. ומי שחושב שאפשר לתפוס את המהות של הבורא, הוא בעצם שואל, מגלה חיסרון בעצמותו, והוא משווה את הבורא לצד הבריאה. וזה נקרא שהוא מונה לשמש ולא ללבנה. אנחנו קוראים חמה ולבנה, ונתבאר. שהפעולות מתחלקים לבית, רחוקות וקרובות. ותדע שהפעולות שאינן מסוגלות להכרתו יתברך, דהיינו, שדרך הפעולות, הבורא עושה פעולות, אני דרך הפעולות האלה לא יכול להכיר אותו. הן נקראות רחוקות. וסוד הגילוי, סליחה, הוא סוד, הם סוד, גלגל חמה, שהיקפו מתגלה לזמן רחוק מאוד. והפעולות המסוגלות להכרתו יתברך נקראות לבנה. מפני שהיקפו משתלם בזמן קרוב, ועל כן ראוי להשגה. זאת אומרת, אם זה דבר רחוק, לא שאי אפשר להשיג אותו, אבל הוא רחוק להשגה. ורק על ידי ריבוי של השגות פרטיות, נוכל להשיג דרכם את ההתפעלות של אותו בחינות רחוקות. לכן אומר הלבנה, אותה אפשר להשיג. למה אותה כן ואת השמש לא? מכיוון שהלבנה הפעולות הן קרובות. כל כפתת ימים בערך, או 30 יום, כפתת ימים ומחצה, הלבנה משלימה את סיבובה, ואז אני יכול להבין מה קרה שם. אבל אם הפעולה היא כל כך רחוקה ממני, אז רחוק אני יכול להבין רק באמונה. אני לא יכול להבין, הדבר לא קרוב אליי, הכוונה היא שאני לא יכול להשיג אותו. כי קרוב זה נקרא השוואה הצורה. ואם זה רחוק ממני, הכוונה היא שאין לי השוואה הצורה איתו. לכן, מה זה השוואה הצורה? מקום שאני יכול להכיר בו. אז אם הלבנה יש השוואה עצורה, על ידי אמונה, כי זה כוח הלבנה שהיא יכולה להעיר לי את הלילה, את המקום הלא ברור. וחיים של הכלל דהיינו, של כל באי עולם עד גמר תיקון, הם סוד היקף גלגל חמה. חיים של הפרטים, סוד היקף גלגל לבנה. אז אנחנו מבדילים בין חיים של הכלל לחיים של הפרטים. חיים של הפרטים עם סוד גלגל לבנה, אז אני יכול להבין את החיים הפרטיים. אבל את כלל, למה כל העולם מתנהג ככה, אני לא יכול להבין. כי אם שואלים אותי למה כל העולם מתנהג ככה, אז אני צריך להתחיל להבין למה אני צריך את התולעת באפרסק של ג'ור מאפריקה, אני לא יודע. למה צריך את כל דגי הים האלה שיש בעולם?
למה צריך את כל, שואל הבעל שלום, למה צריך את כל הכבודה הגדולה הזאת, את כל כך הרבה פרטים? הוא אומר, רק מי שרואה את הכלל כולו, יכול להבין את כל הפרטים שנוהגים לאותו כלל. אבל אנחנו לא רואים את הכלל כולו. מי רואה את הכלל כולו? רק מי שעשה את הכלל הזה. מי שעשה את הכלל הזה זה הבורא. רק הבורא יכול לראות את הכלל כולו. את כל מה שהפרטים צריכים. אבל אם לא, אז תתעסק בפרט שקשור אליך. מה אתה צריך לתקן? אל תתעסק במה כולם צריכים לתקן, תתעסק במה אתה עכשיו צריך לתקן. זה אתה יכול להשיג, בזה תתעסק. ויש לזה הרבה מאוד השלכות אחרות גם. שאנשים מנסים להשיג דברים שהם לא נמצאים שם. ומתחילים להמציא כל מיני דברים. היו לי התגלויות, ראיתי את הסימן הזה וזה אומר לי ככה. ראיתי את הסימן ההוא וזה אומר לי ככה. צריך להיזהר מזה מאוד. אז מה, הסימנים לא מראים? הם מראים למי שרואה בכללות. איך אנחנו יודעים להבחין אם מישהו רואה בכללות או לא, שיכול להוכיח ולדבר על כל הפרטים ששייכים לאותו כלל? כן. אם אנחנו רוצים ללכת בדרכיו של הבורא, והוא עוסק בתיקון יותר כללי, אז... רגע, זה לא אמרנו שהוא עוסק בתיקון יותר כללי, זה אתה מוסיף, כן? לא אמרנו הוא עוסק. שבן אדם צריך להתעסק בתיקון שלו, והבורא שהוא תופס את הכלל, אז הוא יכול להתעסק כאילו מה התיקון... הוא רואה את הכלל. הוא רואה את הכלל. יש חיים של הכלל, הוא אומר זה כל באי עולם הנגמר תיקון. והם סוד היקף הכלכל החמה. וחיים של הפרטים, סוד היקף גלגל הלבנה, שאת זה אנחנו כן יכולים להשיג. זה פעולות שמסוגלות להכרתו של האדם. אז אני שואל, זאת אומרת, מה התיקון עכשיו שהכלל של כל, של כל תיקון עולמי ש... נכון. אתה צריך להשיג את התיקון הכללי שלך, כי אתה לא הבורא. איך אתה תדע מה התיקון שרובן צריך לעשות? הגאווה גורמת לאדם להגיד, כולם צריכים לעשות ככה. הם צריכים לעשות, והם צריכים לתקן, והם צריכים להיות. ככה מדברת הגאווה. אתם שואלים אותם, ואתה אומר, אני? אני כבר מתוקן, מה, אני צריך משהו? זה אחד הסימנים לגאווה. ולמה זה קורה לבני אדם? כי הם מסתכלים לפי גלגל החמה ולא לפי גלגל הלבנה. עכשיו אתה שואל, אבל כתוב שכל הרוצה להידבק בו, ידבק במידותיו. אז אם אנחנו רואים שזו מידתו של הקדוש ברוך הוא, אז גם אנחנו צריכים להידמות למידה הזאת. ואם הוא אין לו רצון לקבל, אז גם אנחנו צריכים שלא אין לנו רצון לקבל. אבל אנחנו לא יכולים לשנות את טבענו. הדבקות שלנו פה היא בצורה, לא בחומר. וזה מעצם מהותו. מהפעולה הכללית שלו, את זה אנחנו לא יכולים להשיג. אבל זה כן נכון שצריכים ללכת יותר לכללים, ללמוד כללים. אבל לא את הכלל של הכל, כי אז נצטרך לשאול על עצמותו. כן? לא הבנתי. אם אתה אומר שיש לך שאתה צריך להיות בתיקון שלך, אבל יש לנו גם תיקון כללי. זה מה שאנחנו לומדים מהקבלה, שאם אנחנו נתחבר, זה התיקון שלנו, אז למה אני לא צריך לחשוב על זה? הפוך, אני צריך להיות כולי בתוך זה. עם כל הנשמה שלי, עם כל הנפש שלי, עם כל הרצונות שלי. כי אז אתה מקבל בשביל להשפיע, ואז אתה מקבל אורות, ואז זה חוזר למותר. אבל הוא אומר שאנחנו לא יכולים להשיג את התיקון של כולם. הוא אומר שלא. מי הוא? בעל הסולם. אז לא. ככה הוא אומר. הפעולות אינן מסוגלות להכרתו. התברך. אתה יודע שהפעולות שאינן מסוגלות להכרתו, התברך, שנקראות רחוקות, סוד גלגל חמה, שכפו מתגלה לזמן רחוק מאוד.
לכן אנחנו לא מסוגלים להכרתו יתברך. זה נקרא רחוק. כי הוא יודע את הכלל. אנחנו יודעים מה שהוא אמר לנו, מה שאנחנו צריכים להשיג. אז יכול להיות, בכל מה שאיתן אומר, אנחנו צריכים לדעת שיש תיקון כלל. תיקון של כל הכלל הוא להתאחד. ובאמת אנחנו צריכים לעשות מאמץ גדול כדי להגיע לאחדות הזאת. למה? כי זה מה שסיפרו לנו שצריך. אבל, יחד עם זאת, אומר הרבש, שיש את עבודת הפרט ועבודת הכלל. ומה השוני ביניהם? שאנשים שהולכים בדרך הכלל, בעבודת הכלל, הם רוצים לתקן את הפרטים האחרים, של אחרים. ומי שעובד בעבודת הפרט, פועל לטובת הכלל, אבל מתקן את עצמו לטובת הכלל. אז צריך תמיד לראות מה המיקוד שלך. כשבן אדם בורח מעצמו, אז הוא הולך לכלל. לא פעם בן אדם כשמתחיל לסדר משהו, נגיד, עכשיו אנחנו רוצים לסדר את החדר, הוא מתחיל לסדר, ואז הוא צועק על כולם, למה אתם לא מסדרים? יכול להיות שהוא לא סידר כל היום, אבל הוא רק מתחיל לעשות משהו, אז הוא צועק על כולם, למה אתם לא עושים? ואז צריך להיזהר מזה מאוד. אתה רוצה, תעשה. אל תצעק על כולם, למה הם לא עושים. כן? אוקיי. צדיקים, לאלתר לחיים. בראש השנה כתוב שאמר רבי קרוספדאי, אמר רבי יוחנן ככה במסכת ראש השנה, דף ט"ז, אומר שלושה ספרים נפתחים בראש השנה. אחד של רשעים גמורים, אחד של צדיקים גמורים ואחד של בינונים. צדיקים גמורים נכתבים ונחתמים לאלתר לחיים. רשעים גמורים נכתבים ונחתמים ביום ראש השנה לאלתר למיטה. בינוניים, הם לא רשעים גמורים, הם גם לא צדיקים גמורים, תלויים ועומדים בראש השנה ועד יום הכיפורים. אם זכו, דיינו זיכרו את עצמם, נכתבים לחיים. לא זיכרו את עצמם, לא זכו, נכתבים למיטה. כך כתוב. כי הרשעים בחייהם נקראים מתים, אומר בעל הסולם. משום שחיים הגופניים, החיים הגופניים אינם חיים, רק בבחינת הכלל. דיינו מצד הכלל, צריך את הגוף. דיינו מהאדם הראשון נגמר תיקון. אולם בבחינת הפרט, כל העומד למות כמת אדם. ואין צריך לומר כלפי נצחיות, נחשב הזמני, ההיראי, כאילו לא נברא. זאת אומרת, אם אני מסתכל על צד הנצחי, מצד האמת, הדבר הזמני הזה הוא כאילו לא קיים. וזה סוד רשעים גמורים לאלתר למיטה. מה זה לאלתר למיטה? דהיינו מיטת הנשמה. וגוף קיים הרי הוא כמת. וצדיקים לאלתר לחיים. דהיינו חיי נשמה וגוף יחד. לכן צדיקים נחשבים לחיים. למה? כי הם חיים, חיי נשמה. חיים, הם חיים את הרצונות הנצחיים, לא את הרצונות הגופניים. מי שחי את הרצון הגופני, הוא לא חי אלא בבחינת הכלל. תראו, זה דבר מאוד מאוד עמוק, הוא קצת קשה להבנה, אבל... הוא אומר, למה רשעים בחיים נקראים מתים? כי הם חיים, משום שחיים הגופניים, אינם חיים רק בבחינת הכלל. מה זה בבחינת הכלל? מהאדם הראשון, עד גמר תיקון. ואת למה בכלל הגופים האלה קיימים? רק בגלל, בזכות נצחיות של הכלל, לא של הפרט. כשכל הגופים נחשבים לאיזה סוג של גוף אחד אחור בגלל הגלגול נשמות, זה כמו גופו של אדם הראשון. אבל ככה מביא פה בהערה למטה, אבל לא כל כך טובה לנו ההערה הזאת. אלא מה צריך להגיד?
שכשאני מסתכל על החיים הגופניים, שזה המקרה, אז אני רואה שהמקרה נגמר. קרה לי מקרה היום, המקרה נגמר, עברתי למקרה חדש. אז המקרה של אתמול לא קיים. איך אני מחבר את אתמול להיום? איך אני מחבר את... הבן אדם מחבר את סבא שלו לאבא שלו, אליו, לבן שלו. איך זה מתחבר הכל? הרי הגוף מת. אז אתה לא יכול לחבר מצד הגוף. אומר, אבל מי שמחבר מצד הגוף, מדבר על משהו כללי שלא באמת קיים. אז זה נקרא דבר מת. כי החיבור הזה לא באמת קיים. מה שקרה אתמול זה, הוא נגמר, מת. אז כשאתה חי מצד הגוף ורוצה לחיות את החיבור הזה הכללי, אז זה דבר מת. כשאדם רוצה לחיות רק את הגופניות, אז מי שרוצה לחיות רק מצד הגוף, הוא נקרא אדם מת. למה? כי הוא לא יכול לייצר נצחיות בגוף מת, בגוף. כי הגוף, המקרה נגמר. אז הוא, מה הוא עושה? אומר, טוב, אז אני אלמד היסטוריה, ומה זה העם שלנו? העם שלנו זה ההיסטוריה שלנו. העם שלנו זה לא ההיסטוריה שלנו. העם שלנו זה הנצחיות שבנו. אם אני חי חיי נשמה, אז אני חי את העם שלי, כי רק הנשמה היא הולכת לכל אורך השנים. מה אני חי? את סבא שלי? סבא שלי מת. אותו סבא גשמי. הוא מת, הוא בקבר. אם אני חי את הגוף שלו, אני אומר, וואו, תהיה לי פה היסטוריה, אני אעשה את הבניין הזה בניין לשימור, ואני אבוא אליו כמוזיאון, אני אראה מה קרה לפני 250 שנה. למה פועלים ככה? כי חיים חיים גופנים, רוצים להכריח את הנשמה להיות בגופניות. אז זה חיים של אנשים מתים. אז למה כל כך אוהבים את המקומות העתיקים האלה? למה הולכים לכותל? מקום עתיק. לא בגלל האבנים. לא בגלל שפעם עשו ככה שם, אלא בגלל שיש שם כוח רוחני שנמשך מאז עד היום. בגלל הכוח הרוחני. לא בגלל איזשהו נוסטלגיה גשמית שלא אומרת לי כלום, אלא רק נותנת איזשהו נוסטלגיה רגשנית כזאת גופנית. לא בשביל זה אנחנו פועלים ורוצים להתעסק בהיסטוריה הזאת. אנחנו מתעסקים רק בהיסטוריה שנותנת לנו נשמה נצחית. לכן מבחינתנו להיות יהודי זה לא כי אמא שלי נולדה יהודיה, או כי אמא שלי הייתה יהודיה, לא בגלל זה אני יהודי. למה בן אדם הוא יהודי? כי אמא שלו הייתה יהודיה? לא. נכון, אתה רואה, ככה אומרים העולם? לא, אם הייתי משהו יהודי, בן אדם חושב, כמו שעכשיו שואל דוד, שהוא יהודי בגלל שאמא שלו יהודיה. יהודי הוא יהודי בגלל שהנשמה שלו הוא נשמה של יהודי. רק נתנו לנו סימן. אם נולדת עליהם יהודיה, זה סימן שהנשמה שלך היא יהודי. אבל זה חייב להיות ככה? לא. יכול להיות שיש למישהו נשמה של יהודי, שהוא לא נולד להם יהודיה. כי זה תלוי בנשמה, רק נתנו לנו סימן. הגשמיות היא רק סימן. אבל באמת, יהדות זה עולם של נשמות, זה לא עולם של גופים. הגופים מתו. אמא שלו, של אותו יהודי מתה כבר, היא בקבר. אז בגלל הגוף שלה שקבור בקבר, בגלל זה אתה יהודי, הנצחיות שלך עוברת דרך הגופים, גופים זה דבר מת. כשאתה מחפש את הנצחיות דרך הגופים, זה נקרא רשע. כשאתה מחפש את הנצחיות דרך הנשמה, דרך הדבר הנצחי, אז הנשמה נקראת חיים. זה נקרא צדיקים לאלתר לחיים. דהיינו חיי נשמה וגוף ביחד. אתה יכול לראות את הגוף, אבל כסימן. אתה יכול לרדת לכותל, אבל כסימן למשהו נפשי. אם זה רק איזשהו מוצג היסטורי, כדי ללמוד מה קרה בהיסטוריה, אם השתמשו במטבעות כאלה או במטבעות אחרים, ובארכיאולוגיה אתה מתעסק, זה שטויות של גוף. לא את זה אנחנו מבקשים. שואלים בן אדם, למה אתה יהודי? אתה חילוני, לא אכפת לך מהתורה. זה נשמת ישראל התורה. הוא אומר, כי ההורים שלי גרו כאן, אז מה? ההורים שלך גרו, ההורים שלך גם אכלו, לא אכלו בגלה, אז למה אתה אוכל בגלה? למה אתה משתמש באינטרנט? ההורים שלך לא השתמשו באינטרנט. אתה צריך לעשות מה שההורים שלך עשו. מה זה קשור? אבל אם יש לכם קשר נשמתי, אז הוא קשר רציף. קשר נשמתי, מה אומר קשר נשמתי? הקשר שלי לבורא, זה הנשמה. אז אם בזה אתה קשור, אז הקשר שלך הוא קשר נצחי. אבל אם אתה קשור עם הגופים והגופים מתים, אז איך אתה עושה קשר נצחי? אתה עושה לעצמך משהו לא נורמלי. זה דבר חזק, מה שאומר פה בעל הסולם. כי יש אפילו רבנים, לא עלינו, שמתארים את היהדות כמשהו היסטורי גופני. היהדות זה לא היסטוריה.
אומר בעל הסולם בפרשת בעלותך בזוהר באות נונחת, שהתורה לא באה לספר לנו את דרכי העולם. הוא אומר, אם היינו רוצים ללמוד היסטוריה, אם התורה היא מוצג היסטורי, יש ספרים יותר טובים באומות העולם, ילמד מהם היסטוריה. התורה לא באה ללמד אותנו היסטוריה. היא באה ללמד אותנו דבקות בהשם. היא לא באה ללמד אותנו גם סיפורים. באה ללמד אותנו דבקות בהשם. ולכן את זה צריך ללמוד מהתורה. וכל זה, הנשמה הרי לא גלויה. אז אם לא גלויה, איך אני יכול לחיות חיי נשמה? בגלל זה אתה צריך אמונה. בגלל זה אנחנו מונים ללבנה שהיא מבחינת אמונה. ולא לשם שזה מבחינת ידיעה. כי הידיעה שלנו, הדבר הגלוי לנו זה הגוף. אז אם אני רוצה לחיות לשמש, אז אני רוצה חיים גופנים. וחיים גופנים, אני מחפש בהם את הנצחיות, ואז אני נקרא רשע. ואז אני נקרא דבר מת. למה? כי אני חי חיים גופנים. כן. מה המעבר הזה בין האמונה לנשמה? שאמונה זה בדבר נסתר, שאני לא רואה. אם זה גלוי, אז זה ברור לי, סביר לי. אז דבר שאני רואה, אני רואה עכשיו את העיפרון, אז אני יודע שהוא קיים פה. כי את זה אני מקבל בשכל, בידיעה שלי, אז זה גלוי לי. זה מואר לי. אבל הדבר הנסתר, שהנשמה היא לא מוארת, אני צריך לקבל אותה באמונה. ויודע, אני צריך לקבל אותה באמונה, אז חיים נשמתים הם חיים אמונים, הם לא חיים גלויים. כי זה לא גלוי לדבר החיצוני. ורק בהם יש נצחיות. ומה מאיר לי את הנסתר? הלבנה. ולכן הלבנה היא מצביעה לי על אמונה. כי היא קרובה אליי. למה היא קרובה? כי רק דרכה אני באמת יכול להשיג. ואם אני חושב שאני יכול להשיג דרך הידיעה, דרך הגלוי, אני לא משיג כלום. כי אז בן אדם אומר, דרך החושים הגשמים שלי אני אבין את האמת, אני אלמד פיזיקה טוב, אני אדע מה האמת. מה אתה טועה? אתה מנסה דרך הידיעה להבין מה האמת. לא דרך הידיעה תבין מה האמת. דרך האמונה תבין מה האמת. כי הידיעה האמיתית היא הידיעה האמונית, לא ידיעה פיזיקלית, לא ידיעה טכנית. אם אני יודע באיזה שעה בא חברי לפגישה, מה אני יודע? זה ידיעה? מה קורה בנשמתו? בנפש הוא בא לפגישה או לא בא לפגישה? זה מה שמעניין. הוא בא לפגוש אותי או שהגוף שלו בא, כמו איזה רובוט או בובה. אם מזה אני לומד, רק מהדבר החיצוני, זה לא מצביע לי על דבר נשמתי, ואני מאמין דרך זה במקום הפנימי, אז לא למדתי דבר אמיתי. כי דבר אמיתי אפשר ללמוד רק בדרך של אמונה. יש גוף בזה? יש. אני משתמש בגוף כסימן, כמו הבאים היהודיה. זה רק סימן, אבל זה לא עצם הדבר. מהות הדבר הוא צד הנשמה, הדבר הפנימי. ולכן צדיקים לאלתר לחיים. יש להם חיים נצחים. רשעים, כמה שהם יהיו בריאים, זה נקרא מוות. כי הם מנסים לתפוס דרך הגשמיות את הדברים. דרך הגשמיות לא מבינים. אז כמו שאתה אומר, רגע, חברי הוא צדיק או לא צדיק? אם הוא עשה כך וכך, אז הוא צדיק. למה? זה לא קשור למה שהוא עשה. זה קשור למה הייתה כוונת ליבו כשהוא עשה. אז אתה צריך על פי אמונה ועל פי הנשמה. עכשיו, אתה לא יכול לראות כוונת חברך, אבל על עצמך תבדוק אם אתה צדיק או רשע. תראה מה כוונת הלב שלך, לא רק מה המעשה שלך. אם המעשה מייצג כוונת הלב, רוצה לבנות כוונת לב נכונה, אז אתה נקרא צדיק. אבל אם לא, אתה לא נקרא צדיק. טוב, אז עד כאן היום. תודה רבה.